ישראלים קיבלו זיכיון בלעדי. חבורה של אנשים שהם בדרך כלל בסדר, שחקנים, אני מכיר אותם, מחליטים בבוקר אביבי אחד להפוך לדרדסים. והיה עוד אחד שהאביב שיחרר לו את הראש והוא שתל בלב הלונה פארק אוהל קרקס ענק. ובתוך האוהל האביב חוגג באמת, כפר דרדסים אמיתי, מוקף יער ופרחים משלל צבעים. הצבע השולט הוא כמובן הכחול. הכל כחול וגם קצת לבן. דרדס ישראלי, כחול לבן. גורלם של הדרדסים הוא שכולם נגדם. פה גדול ירצה עוד מעט לעשות מהם מרק. חתחתול הרשע, גם הוא שונא דרדסים ידוע. אך הגרוע מכולם, גרגמל. איציק הוא דווקא בחור טוב, בדרך כלל. אבל כאן הוא רשע מרושע. אני שונא דרדסים, אבל אני אוהב שמצלמים אותי. אני שונא דרדסים. חתחתול? חתחתול, בוא לכאן מיד. זוהי פקודה ממני. גרגמל! חתחתול? תתחיל לחשוב על תוכנית. תתחיל לחשוב. תתחיל ראש דחליל. מפת הקרב. התכשיט בידי וגם הדרדסית. אני זקוקה למשרתת. לעולם לא יהיה משרתת שלך, לעולם לא. גדול רעב.